הזה נעבור לפרק התרבותי בתוכניתנו, משורר מהטכניון. יש חיה כזאת, לא כולם מחברי מעבדה בטכניון. גאונים האוכלים ניוטרונים לארוחת בוקר ומקנחים בטבלה המחזורית. יש בטכניון משוררים, ואחד מהם הוא פרופסור ערד יבנה, מרצה למדעי המחשב, הוא מחבר הספר אתנחתא קומית. אתנחתא לא עם חטא אלא עם חף, ואתנחתא עם גם אותיות עם איתורים של כתב סתם. שלום לך, אדוני. שלום, ערב טוב. אז מה זה הספר הזה, אתנחתא קומית? במה השירים עוסקים? ובכלל למה כתבת אותו? האמת היא שזה התחיל מהופעות שעשיתי במסיבות פורים במהלך השנים, ואשר הלכו והצטברו, וחלקן צולמו, וגם הועלו לאתר יוטיוב וזכו לצפיות. והחצי השני של הספר הוא בנוי ממונולוגים של דמויות תנ"כיות, מונולוגים דמיוניים, שהמצאתי וכתבתי לפני כ10 שנים. ובעצם צריך לומר, השירים הם כתובים במקצב ועם חרוזים, והם כמו שצריך. השירה ועוסקת למשל בתור בחיי בהוואי של הטכניון, זה עוסק למשל באיך משונרים כסף לבניית בניין, ועד איך מקבלים קביעות, אתה לועג לפעמים לאנשים, אתה לא מרחם. מאיפה התחיל העניין שלך בשירה? אז בכלל למה הלכת ללמוד מחשבים? למה אנחנו לא רואים אותך באחד מקתדות מלמד ספרות ושירה? תודה רבה, אני חושב אני אפילו לא, זה אתה הראשון שקורא לזה ממש שירה, אני חושב. אנשים אומרים חרוזים וכן הלאה, אבל לאו דווקא שירה. לא, זה תחביב, אפילו זה בקושי תחביב, כי אני פעם בשנה כותב מגילה כזאת, זה פשוט יצטבר עם הזמן. אבל זה לא מקמה רגילה שמישהו כותב, אתה יודע, לסיום טקסט, זה יותר רציני ממקמה. כן, אני לוקח את זה במלוא הרצינות, ועושה כמיטב יכולתי, ומאוד נהנה מזה. אז כדי שנבין איך זה מתחיל, בעצם מה הוליד את הרעיון, בואו נראה איזה קטע מהמסיבה לקבלת נובל, פרופסור שוחטמן. בואו נראה. אני מתכבד להציג בפניכם את מגילת דני עקשני. לפני שנים רבות מספור, אולי איזה 30, היה מדען צעיר, צנוע אך מרשים, שיום אחד ראה במיקרוסקופ מעין גביש, שעד אותו היום ממש עוד לא צפה בו איש. שמח ונרגש פרץ האיש למסדרון, והתרוצץ הלוך ושוב ושר במלוא גרון. נדמה לי שעליתי על תגלית פורצת דרך, כי המחזור אינו מחזור, הוא רק מחזור בערך. לשם הקריאותיו קבצו ובאו במרוצה רעיו ועמיתיו וחבריו מן הקבוצה. הקשיבו בנימוס אמריקני לדבריו על עוצמתה של תגליתו ועומק ממצאיו, וכה אמרו לו, שמנה, תגליתך אפר ואפר, כי היא סותרת בעליל את הכתוב בספר. מדוע זה אינך מבין דבר? תשמע, קודם כל, אני לא, זה לא, האמת שאני חושב על החריזה הזאת, פתאום נזכרתי בטור השביעי, אבל זה לא הטור השביעי, כי זה מצחיק, ואתה לא אלתרמן עדיין, אבל עדיין אני רוצה להראות לצופים, למשל יש לך פה את אתגר אמיתי, זה מבוסס על האתר הזה, על צ'אק נוריס, זה נורא מצחיק. כשצ'אק הענק מהלך ברחוב, האספלט נעדף לאחור. כשצ'אק הענק מתאמץ לחשוב אין חידה שאותה לא יפתור. כשצ'אק הענק מתנשם ונושף ביפן מדווחים על צונאמי. כשצ'אק הענק מתרגז וקוצף הוא עושה מפילים אוריגמי. הוא רוקן את הים התיכון בתרווד, הוא העביר מדוברה בתוך מים. הוא בנה את הבית שבו הוא נולד וספר עד אינסוף פעמיים. נורא כיף לקרוא את השירה הזאת. היא מתנגנת, היא חרוזים כמו שצריך, ממש משקל, ואתה רואה, קל לקרוא אותה כשירה. עכשיו זה, יש את החלק, אם הבנתי נכון, אני לוקח את זמן הרעיון, אבל אני מבסוט מהספר שלך. אני אעשה לך קדם. בעצם מי שעורר אותך להוציא את הספר ודחף אותך זה גיל חובב. אפשר לומר ככה, האמת דרך אגב, זה באמת המקום להזכיר שלספר יש שותף, שהוא המאייר, פרופסור אלפרד ברוקשטיין, וגיל חובב הוא בהחלט שותף, הוא יזם, והוא העלה הרבה מאוד רעיונות, והוא גם נורא הצחיק אותנו לכל אורך הדרך, ובאמת מגיע לו הרבה מאוד קרדיט מזה. רציתי מזמן להוציא ספר על המונולוגים התנ"כיים, אבל שלחתי וקיבלתי תשובה שלילית ועזבתי את זה שם. תשמע, יש פה החלק השני, אנחנו כבר, אין לנו פשוט זמן, אבל אני באמת ממליץ, יש פה שירים תנ"כיים על הדמויות הפחות זכורות מהתנ"ך.
ואוהבי תנ"ך הם בכלל זוכים אצלי פה להרבה משקל, אז אני מאוד מודה לך, עירד יבנה, ואני לא יודע מה, אולי תתמקד בשירה, או שתתמקד במחשבים, אתה יודע, מה עדיף, ווייז או להיות אלתרמן? אז האמת היא שעוד שבועיים אני עומד לבחירה כדיקן הפקולטה למדעי המחשב, ונדמה לי שאני אהיה המעמוד היחיד, אז נצטרך למצוא מישהו אחר שיכתוב סאטירה עליי. תודה רבה לך.